أنا منى نحلة، أصلي من يافطة الناصر ومتجوز لكفر كنا، صار لي 17 سنة بكفر كنا، عندي 4 أولاد، بنتين وولدين. بنتي بدها تتعلم مش بإسرائيل، بدها تتعلم ببريطانيا، هي كانت. فإحنا عم نحاول إنه نقنعها إنه هنا أنجح لها وأسهل التعليم. يعني أنا بتمنى إنه بنتي تكون متفتحة أو إنه تعرف بالحياة أكتر من إحنا كيف إحنا تعودنا. إنه أنا كنت حابة إنه شوي تكون عندي اللغة العبرية أحسن. شغلي كان بين عرب، ما كانش في عندي لزوم إنه أحكي بالعبري. أما اليوم لا، اليوم أنا مضرورة إنه أكون أعرف لغة عبرية. أمنيتي إنه يكون في حياة أهون ومثقفة وثقافة أكتر لأولادي من اللي أنا حصلت عليه. في أشياء اللي هي شوي بعد بدها، يعني بدها تغيير إنه تكون للأحسن. في شروط بالمعدسات عنا شوي بتيجي كتير متأخرة، إشي بسيط مش هالكاد صعب، يعني إنه يصير فيه تغيير للإشي الأحسن، لأنه إذا موجود بمناطق يهودية ممكن يصير بمناطق عربية. במדינת ישראל אם רוצות להתחיל מריבה צריך רק להגיד את המילים בחזקת הגיל הרך וזהו, אפשר ללכת. מישהו צריך לבוא למקום, להגיד חזקת הגיל הרך וללכת, וכל השאר שריפה. חזקת הגיל הרך קובעת כי במקרה של גירושין, ילדים עד גיל 6 יימסרו להם, אלא אם ההורים הגיעו להסכמה אחרת. במשך שנים רבות, החוק מעורר סערה. בכנס שהתקיים בכנסת, ניסו לבחון את המצב בעיניים חדשות ולחפש פתרון. הטובה של הילדים מחייבת שבכל הסדר יובטח שלילד יש קשר מהותי, ישיר, עם גידול, עם שהות משותפת בלינות, על מנת ששני ההורים יישארו דמויות קיימות וממשיות בחיים שלו. אבל הכרעה לטובת הגבר, או גם לגבר, נתפסת עדיין כסטיגמטית. למה היא נתפסת כסטיגמטית? משום שעדיין אנחנו שבועים, שבועים בתפיסה הארכאית הזאת של חלוקת תפקידים מגדרית. המחקר, עוד פעם, מחקר רוחב שנעשה ב-24 מדינות כל 4 שנים, מראה שב-20 השנים האחרונות, בניגוד לדימוי שיש לנו של האבות החדשים, ועכשיו יש פה איזו מהפכה מגדרית עצומה במדינת ישראל, ברוב המשפחות, כן, עדיין יש הורה מטפל עיקרי, ברוב המשפחות זאת האמא. אפילו אני מופתעת. כמה אין שינוי? השינוי הוא כניסה של נשים לשוק העבודה, אין כניסה דומה של אבות לתאים המשפחתיים. מצד אחד הבית מציע חוקים מבורכים מאוד על ידי חברות כנסת בעיקר, באמת מכל הקשת הפוליטית, לגבי הנושא של שוויון הורי במסגרת הנישואים והמקום של האב בתוך מסגרת הנישואים. וזה בא לידי ביטוי גם בגילאים הצעירים של הילדים. הנושא של שעת הנקה שהפכה לשעת הורות, הנושא של לאפשר שבועיים עם האישה או אחרי שהאישה כבר חוזרת לעבודה, כל מיני ניסיונות באמת גם לתת לאישה את היכולת לבחור וגם לקרב ולאפשר לאבא להיות אבא אפילו בשלבים המאוד ראשונים. ואז אני תוהה אם כשמתגרשים לאבא כבר אין את הזכות הזו, או יותר נכון לילד אין את הזכות שיהיה לו גם האמא וגם האבא. אני חייבת לומר שאני אחת מאלה שמחוקקות את החוקים שיאפשרו אבהות, וקשה לומר שהיום יש אבהות שוויונית אם רק עכשיו אנחנו מחוקקות את החוקים. אני רוצה להפסיק לדבר במונחי חזקת הגיל הרך, זה באמת כבר נהיה רע על הביטוי הזה. אנחנו צריכות למצוא את הסידור שבמקרה שאין הסכמה בין הורות והורים, אז יהיה מתווה שיהיה כמה שיותר קשיח ויאפשר כמה שפחות גמישות בשביל הורות והורים לריב, ויהיה כמה שיותר טוב לילדות ולילדים. עצם הסכסוך המתמשך בין הורים פוגע בילדות ובילדים. האם נושא מורכב כמו חייהם של ילדים יכול בכלל לקבל פתרון אופטימלי בהכרעה בבית משפט? אי אפשר להחזיק את המקום משתי קצותיו. תלכו להסכמות, תלכו לגישור. באתם לבית משפט, יהיה משפטי שלמה. בית המשפט ביום טוב עושה משפט שלמה. הפתרון היותר משמעותי
הוא לשמחתי הדבר שכבר הצלחנו להעביר, וזה חוק הסדר התדיינויות במשפחה. החוק הזה ייכנס לתוקף ב-17 ביולי. מה שהוא עושה זה, הוא עושה חובה לפתוח את הסכסוך המשפחתי ביחידת הסיוע של יד בית המשפט, ואז יש חובה להגיע לפגישה 1-4 שבה בעצם ינסו להביא באמת את הזוג למתווה של הסכמה. בשביל להימנע מלקרוא את הילדות והילדים, לבזבז את כל הכסף של המשפחה ולעבור שנים של מלחמות בבית המשפט. שותפות בגידול הילדים דורשת כבוד הדדי שמגיע מתוך הסכמה מבחירה. כאשר המערכת מעודדת הורים לבחור בעצמם כיצד לגדל את ילדיהם גם לאחר הגירושין, הדבר פועל לטובת המשפחה כולה. כל פעם כשנתקלתי במשטרה, גם בתור ילד, בעיר שאני גדלתי בה, תמיד זה היה בא בידי אלימות, עוד לפני שמדברים איתנו. לא צריך להפעיל אלימות כלפי אזרחים, אפשר להסתדר איתם בדיבור, להשתדל למצוא את הפתרון בצורה טובה. לפעמים יש אנשים באמת שאי אפשר להסתדר איתם, צריך קצת איום, אבל תאיים עליהם דרך החוק, לא דרך לא חוקית, להאיים על הרים ידיים, זה לא חוקי. אין להם רגש, אין להם כלום. קודם כל שידברו, יראו מה קורה, אחרי זה יתחילו להרביץ לאנשים. ברוב המקרים השוטרים צודקים, האנשים עושים פרובוקציות על השוטרים. שוטרים מרגישים שהם יכולים לעשות מה שעולה על רוחם בכל זמן נתון, בלי שום קשר למעשה של אותו בן אדם. רואים את השוטרים בגטאות ובשכונות של יוצאי אתיופיה, בכפרים ערביים, במקומות עבודה ובשביתות, שם אנחנו רואים אותם מפעילים עלינו אלימות משטרתית, שם אנחנו רואים אותם תוקפים אותנו. יש איזושהי, בואי נאמר של איזה 25-30% של אפליה שמתנפלים למיעוט מסוים. בדרך כלל יש אוכלוסיות מסוימות שהן עושות יותר בלגן, את יודעת. כי הם באים ממקום אחר, משכונות מצוקה, אז בדרך כלל זה קורה יותר לאנשים האלה. הבעיה התרבותית היא לא של הבדואים ולא של האתיופים, הבעיה התרבותית היא של השוטרים, שחושבים שלדבר בגזענות כלפי אזרחים, ושלתקוף אותם לרקע גזעני, זה דבר מקובל, זה דבר שהוא לגיטימי. אני מקווה שזה לא נכון, אני קשה לי גם להאמין שזה נכון, כי זה גזענות. אנחנו זקוקים לביטחון, כרגע אנחנו מרגישים בעיקר פחד מהמשטרה, לא מרגישים שהיא מגנה עלינו, על אף אחד מאיתנו. ציבור של קורבנות של אלימות משטרתית, המשפחות, פעילים חברתיים, תושבי שכונות, הם היחידים שיודעים מה המציאות, מה זה הדבר המכובס הזה שנקרא שיטור יתר. זה לא שיטור יתר, זה ניידות שמסתובבות ומתעללות באזרחים ובנערים חפים מפשע בשכונות. אני לא כזה סומך עליהם, אני מאמין שהיה שם קומבינות והיו מעבירים את זה הלאה. הייתי יותר הולך לתקשורת. כן, אני עדיין בדעה שכן יש על מי לסמוך. וכן אפשר להיעזר במקרה כזה של תקיפה מצד שוטר. לא מזמן היה לי איזושהי בעיה עם שוטר שהוא התנהג בצורה לא יפה, ויכולתי להגיש עליו תלונה, אבל אמרתי זה סתם, סתם זה לרוץ ולבזבז ימים וכלום לא יצא מזה. יכול להיות שכן, אבל יש כאלה שמפחדים להגיש תלונה בכדי, הם חושבים שזה לא יעזור בכלל וזה כאילו יבוא נקדם. מח"ש מייצרת בעצם חסינות לשוטרים מפני העמדה לדין. מח"ש עסוקה בטיוח ובהסתרה של האלימות המשטרתית, במקום בטיפול אמיתי בבעיה שיש תרבות כזו במשטרה שמאשרת לשוטרים להפעיל אלימות כלפי מפגינים וכלפי אזרחים. אם יש שוטר שהוא אלים, אז הוא צריך לשבת מאחורי סורג בריח. שלום, אני מונה סעד, בת 42 מכפר מגר. אני עובדת נציגה בחברת אוסם. בכפר מגר גרים בו מוסלמים, דרוזים ונוצרים. אני נולדתי למשפחה 6 בנות ו3 בנים. אנחנו גידלנו בחברה דרוזית, חברה שומרת,
לא כל כך מתבטחים לצאת ללמוד באוניברסיטה, בחוץ לכפר. זה בשנות האחרונות התחלנו לצאת מהסגרה, כאילו פורצים דרך, כי החלום שלי אני רוצה ללמוד מורת נהיגה, וזה קצת בחברה דרוזית זה משהו מעניין. אבא שלי הוא מורה הנהיגה, והוא תומך והוא רואה בי שאני יכולה לעבוד בעסק הזה, וגם אני, יש לי את היכולת. אני חושבת שאני יכולה לעמוד בעסק הזה. אני דרוזית, ערבייה, ישראלית, שאני מדברת בשפה ערבית. אני לא מסתכלת זה יהודי וזה ערבי בכלל. זה לא ברשימה שלי. אני מסתכלת על בן אדם. אני לא יודעת אם זה יהודי, אם זה ערבי, אם זה מוסלמי, אם זה נוצרי. זה לא ברשימה של החיים שלי. אני מסתכלת על הבן אדם, האישיות שלו, על האופי שלו. זה מה שמעניין אותי. מן הזמן לראשונה במלחמת העולם השנייה מלתמגין הזמן ביוזמה זומה בילי, באופרת הרוק בית מטבחיים 5, הוא חייל אמריקאי שחווה את הפצצת העיר דרזדן בגרמניה כשבוי במלחמת העולם השנייה. מאז הוא הלום קרב. את המוזיקה והשירים כתב נדב וקינסקי מתוך החוויות האישיות שעבר בישראל כאדם וחייל. סך הכל כשהייתי בשירות הצבאי שלי הייתי מין בן אדם רגיש כזה ומרחף ואסטרונאוטי כזה מדי בשביל המערכת, ומצאתי את עצמי נוהג באיזה נגמש בלבנון ובמוצבים וזה, וכאילו שואל את עצמי מה אני עושה פה. באיזשהו מקום הטריגר שלי להתעסק במקום הזה של להיות מנותק הוא מין מערבולת כזאת של התנתקות, איזה מין... מין עולם כזה של צלילים כזה. בית מטבחיים 5, על פי ספרו של קרט ונגט, היא אופרת רוק אנטי-מלחמתית שזכתה בפרס המוזיקה בפסטיבל אקו 2015. המציאות ספוגת המלחמות בה יכולה לפגוש כל אחד ואחד מאיתנו. אני מרגישה שאנחנו מדינה בפוסט-טראומה. זה לא רק החיילים, זה לא רק גברים, זה משפחות שלמות, זה הוויה, זה תרבות. זה משהו שספוג בנו מצד אחד מהסבא וסבתא מהשואה, מצד שני מההווה שלנו במדינה הזאת. אין ספק שלטראומות המלחמה בישראל יש השלכות על הציבור. דוקטור עירית קינן, אשר חקרה במשך שנים את הנושא, טוענת שהחיים בפחד מתמיד מהאיום הביטחוני הבא הופך אותנו לחברה פוסט-טראומטית. פוסט-טראומה זה מצב כרוני, אוקיי? הוא לא עובר, ויש לו מאפיינים. תופעה אחת זה חרדה מתמדת. אז אם תסתכלי על חברה ישראלית, חברה בחרדה מתמדת. תופעה שנייה שאנחנו יכולים לראות אצל פוסט-טראומטים, זה תגובה חסרת פרופורציה לאיום. כל איום נקודתי נתפס כמו איום קיומי. הצגה שחודרת, שנוגעת, ובטוח שזה קשור גם ליומיום שלנו, שאנחנו עומדים בצורה זו או אחרת מול כאב, טראומה, הלם קרב, שכול, איך שלא נקרא לדברים האלה. השיוטים קדימה ואחורה בזמן, האירועים בחייו וההזיות של המלחמה גורמים לבילי קהות חושים. לאותה קהות חושים יש מופעים גם בקרב חיילים ישראלים הנתקלים באדישות בחברה הישראלית כאשר הם מספרים על האירועים שעשו או חוו במהלך שירותם הצבאי. וואו, מה? שיטחנו להם את המקום כאילו. יש הרבה מאוד כוחות שמפגיזים את הרצועה כדי לגרום לכולם כאילו להוריד ראשים. שוברים שתיקה, שהוא ארגון של חבר'ה שבעיניים אמיצים בצורה יוצאת דופן. הכוונה שלהם לחשוף את הטראומה הבלתי נמנעת שנגרמת לכל חייל בעל מצפון שנמצא בדיסוננס מאוד מאוד כבד כאשר הוא משרת בשטחים. אתה שמח, אה? אתה שמח, אה? זה מה שרצית כל הזמן, אחלה, תחתך.
חר מסתיים, זה מה שרצית, אה? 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 אתה לא רוצה לחיות? אתה לא רוצה לחיות? אתה תחיה בלי רצון. אלוהים יודע, כי זה ג'וב כמוך על הצבא. יש כל מיני גנרלים שמופיעים בספר, אז ייחדתי אותם לאיזושהי דמות גנרל שאני חושבת שהיא גם נובעת מאוד משליחה לאופי הגנרל הישראלי המצוי. חלק מהאפיון של שחרון הכוח, שאני חושבת שהוא חלק מהבעיה החברתית שאנו שרויים בה. כדי להתמודד עם הכאב, ממציא בילי כוכב בדיוני, בו היצורים חיים בעולם ללא מימד הזמן, ולשם הוא מבקר כדי לברוח מהמציאות. אך במציאות הישראלית אין מקום מפלט, והדרך לריפוי מפוסט-טראומה היא שינוי התפיסה שאנחנו עם נרדף מאז ומתמיד. חברה ישראלית צריכה לעשות תהליכי החלמה. כי אם היא לא תעשה תהליכי החלמה, היא תלך ותידרדר. אז את שואלת אותי מה צריך לעשות? ללמד אזרחות כמו שצריך, בראייה אוניברסלית. לגדל פה דור שיהיה מסוגל לחשוב לא מהבטן אלא מהראש. הילדים שלנו גדלים לתוך תופת כזאת, ובגלל זה חשוב מאוד שיעלו חומרים כאלה על הבמה. והמקום שלהם הוא לצערי רק בפרינג'. גם בעזה, גם בשדרות, ילדים רוצים לחיות. עברנו שלוש מלחמות ואין ספור מבצעים צבאיים שהמיטו על שני הצדדים עוד ערס, עוד ייאוש, אובדן שאין לו שיעור וטראומה שאין לה פוסט. ריח המלחמה הבאה ונבואתה המצמיתה של חווה אלברשטיין שוב מתחילים מההתחלה, כבר עומדים באוויר. זו הסיבה שהתכנסנו כאן בקריאה חוזרת ונשנית למנהיגי ישראל, למנהיגי החמאס ולמנהיגי העולם לנתץ פעם אחת את פרדיגמת הכוח ומצעד האיוולת של המלחמות שהפכו לנו לדרך חיים, ולהציע יוזמה יצירתית ונועזת שתביא לשיקום עזה ותעניק לשני הצדדים תקווה לחיים נורמליים. אני גרה פה שנה, אתה קם בבוקר ואתה רואה את הצד השני, וזה גורם לכל מיני רגשות, שאתה יודע שמצד השני אין רק אנשים רעים, יש גם אנשים שרוצים להתפרנס ולחיות ולשמוח. אני תמיד צוחקת יחד עם חברים וחברות שלי שאני גרה בתוך עזה. זה אומר שלפעמים יש קצת רעשים, זה אומר שיש הרבה היסטריה של אמא שלי, אבל בעיקרון זה לא כזה נורא כמו שעושים מזה. אנחנו מרגישים שאנחנו לבד פה, ושבעצם מתעניינים בנו רק שיש איזה כמות מסוימת של נפילות. ההרגשה הזאת של להיות לבד ולהרגיש שאנחנו פה לבד ואנחנו לא מעניינים אף אחד, היא הרגשה הכי קשה בעולם. אני מדברת כרגע עם היבה מעזה, היא תדבר באנגלית והיא תספר קצת על החיים בעזה, והיא יודעת שכאן אנחנו עושים צעדה ועצרת לעצור את המלחמה הבאה. About 2 weeks ago, a family lost 3 baby children who were burned alive to death due to candle mistake fire. יש לנו חששות מהממשלה החדשה. אנחנו שמענו את ליברמן. אנחנו יודעים איך החשיבה שלו, מה החשיבה שלו. אני תוהה אם אולי, אם משהו מתבשל באזור, אנחנו קצת שומעים שמשהו מתבשל באזור. אנחנו כבר ניסינו מלחמות, אנחנו יודעים על זה שהאלימות לא עובדת, וחייבים להתחיל למצוא נוסחה חדשה, וזאת הקריאה שלנו. הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן, הלוואי ונתנדגו מזרח ומערב, הלוואי. תהליכים להפסיק עם הלחיית בעל חיים? להיות טבעונים. כן? האמת שבנותיי כבר רוצות להיות טבעוניות, והן בנות 12. חוטפים לה את העגל כמה דקות אחרי הלידה, ובמקרה טוב כמה שעות.
ואי אפשר להגיד שאהבה בין אמא לתינוק זה משהו שאנחנו המצאנו כאינסטינקטים האימהים נמצאים אצל כל נקבה בטבע, בעיקר אצל היונקות. והיא בוכה, והיא צועקת, והיא גואה, והיא מנסה לברוח. מה אתם רוצים לעשות? מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שאנשים יפסיקו לממן את הסבל הזה. שזה מאוד פשוט להפסיק לשלם לתעשיית החלב. יש לנו חלב סויה וחלב אגוזי לוז וחלב שקדים וחלב אורז. עם כל הילדים הקטנים ועם כל הזה, מי יפסיק לך את התעשייה? את יודעת כמה זה מסוכן לילדים הקטנים שלך? כל ההורמונים של האימא כשהיא בהיריון. אנחנו חיים בסרט, אף אחד לא יפסיק, באמת. אני צעקתי מלא אנשים יפסיקים, חלי בממוצע אוכל 4,000 בעלי חיים. רק בזה שאת מסיקה לאכול אותם הצלת אלפי נשמות, אלפי! למה הם נולדו החיות? שאנחנו נאכל אותם. לשרת אותנו, למות? אף אחד לא נאכל. לא, חס וחלילה, לא למות. אז מה, נאכל אותם כשהם חיים? אני לא בעד זה שהורגים את החיות, אני לא בעד כל הדברים האלה, אבל לצאת בצורה כזו, אני גם לא בעד. אבל יכול להיות שיש אנשים שהם לא מודעים, וכן, אולי זה יכול לעורר את תשומת ליבם. כן, אני חושב שהעברנו פה את המסר שרצינו להעביר, שבעיקרון כל נושא של צריכה של חלב זה דבר די הזוי, שמגיע ממקום של שטיפת מוח באיזשהו מקום. תעשיית החלב משקיעה מיליונים מדי שנה, ששטוף לילדים ולבני אדם את המוח דרך פרסומות מפגעות בטלוויזיה, שאומרות להם שזה טבעי לשתות חלב אם של יצור אחר. תחשוב על זה שאנחנו לא תינוקות הרי, אנחנו אנשים בוגרים, מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים יצורים, שמים אותם בכלובים כל החיים שלהם, מפרידים ביניהם ובין הילדים שלהם, את הילדים שוחטים, ואותם אנחנו שמים שם וחולבים אותם כל היום, 3 פעמים ביום, ואחר אנחנו שותים את זה, וחושבים שזה טבעי. תגיד לי, באירועים הקודמים שלכם, בנוסח זה, כמו ביום העצמאות וכו', אתה חושב שיש עלייה של יחס עמדות חיוביות לאג'נדה שלכם בציבוריות, או להפך? תשמע, רק מדרך שלנו לפה עם המיצג, אנשים עצרו אותנו בדרך, אמרו מה אתם פה בקטע של טבעונות וזה. אנשים, אחד התחיל לצעוק אלינו, ראה אותנו הולך עם הקרטון חלב הענקי, סתם אחד על הקטנוע עוצר, חלב זה לא בריא, ונוסע. כאילו, אנשים יש להם מודעות מאוד גדולה בנושא, במיוחד פה במרכז, עם כל האייטמים שבטלוויזיה, עם כל הכתבות שהיו על כל הנושא הזה של התאכזרות בעלי חיים, כל הזמן יוצאים מחקרים חדשים, כל הזמן יוצאים תחקירים חדשים, איך שמתאכזרים לבעלי חיים במשקים המתועשים, ואני חושב שאין לנו שום ספק שהדבר הזה יסתיים. בתקווה ב- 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 בשנים הקרובות של החיים שלנו, כי זה לא יכול להיות שזה יימשך ככה, הטירוף הזה לא יכול להימשך. אני חושב שהמיצג מאוד מאוד תרם, הרבה אנשים ניגשו אליי ושאלו אותי, מה זה באמת זה? זה באמת קורה ככה? מה באמת קורה שם? כל מיני דברים כאלה. הסברתי להם, זה כן נתן נישה להסברה. וכשאתה מסביר לאנשים וזה, אז הרבה פעמים נדמים, ומה זה באמת קורה? כל מיני שוק, באמת שוק. אני חושבת שהמיצג כן גרם איזשהו אלם אצל הקהל. ואני מאמינה שבשבועות, כשהם ישבו לאכול, ויכול להיות הם יבואו לשתות את הכוס חלב שלהם או משהו, הם יזכרו במיצג, הם יזכרו איך הם נראים באמת. כי הזומבים בעצם באו להציג אותם, כמה שהם מכורים לזה, כמה הם מוכנים לפגוע בצורים חיים בשביל לשתות את החלב הזה. ואני מקווה שזה כן יעשה להם איזשהו סוויץ' בראש, והם יבינו שעדיף לשתות חלב סויה בחג הזה. אלא אסמי סעיד חמד ברקי, עייש בשפעמר, מוהג'דר מן ספורי, ריח אלולדי 1932, אב לעשר אולד, 4 בנות, 6 אולד, احفاد 31 اولاد الاحفاد 11 تعلمت طبعا في صفوري لحد الصف الرابع بعدين بلشت اشتغل في البساتين مع ابوي والارض ودارنا لسه احنا بنزورها كل مده ومده وفي استقلال اسرائيل اللي هو من عدة يوم النكبه يعني بنروح لهناك وكان يجوا تلفزيونات يقابلوا ويعملوا مقابلات هناك لأنه مطرح البيت بعده أثاره والدور الصغير حيطان موجودة والبيدر أو بيدرين اللي كنا نحط الشعير والقمح والكرسني والأشياء موجودة بعدها مجتمع إسرائيلي رغم كل العنصرية الموجودة على كل الأساليب اللي بيستعملوها مع الشعب الفلسطيني إنه اصحوا واعملوا سلام
להשתחרר, לאנו מסתקבל משאלן. مش ممكن مستقبل مش ممكن دولة تتحكم في شعب 20 50 100 سنة في الاخر بده يكون في حل لهي القضية. ولذلك هن اذا بتعقلوا اكثر لمصلحتهم اكثر من الشعب الفلسطيني.